גברת תפתחי, זה אני, זה אני מהצד השני. אם אתם רואים בדרך אנשים עם מצלמה, לא צריך לשאול בערך למה מי או למה מה. את תראו אותנו ככה שאנחנו מסתתרים, רוח שטות עלינו נחה כבר כל כך הרבה שנים. זוהי מצלמה נסתרת ואנחנו לא רחוק, החיים ממש כמו סרט שעושה לנו מצוק. נעבוד לחוד או יחד, זה מקצוע לא רגיל, שהדלת רק נפתחת יום העבודה מתחיל. גברת תפתחי, זה אני, זה אני מהצד השני. גברת תפתחי, זה אני, זה בצחוק, זה לא רציני. אם את ממליצה בלהט על תפוח או על דבש, זה אני על עץ הדעת ששחרר את הנחש. כן גברתי בשם הסרט, לא נורא אם קצת תמתח, בשבילנו את כוכבת ותודה לך שחייה. זוהי מצלמה נסתרת ואנחנו לא רחוק, החיים ממש כמו סרט שעושה לנו מתוק. נעבוד נחוד או יחד, זה מקצוע לא רגיל, שהדלת רק נפתחת יום העבודה מתחיל. גברת נמתחתם בינתיים, אז אתם ודאי יודעים שבסוף נלחץ ידיים, נפרד כמו ידידים. כי דבר אחד בטוח, ובזאת אין כל אלבון, תנו לעם קצת מצב רוח, זה עושה לו תיאבון. גברת תפתחי, זה אני.